יצאנו לדרך, מכבי נתניה, בהופעה היסטורית, בקונפרנס ליג, מול איסטנבול בשקשעיר. דואמסי עכשיו במצב טוב, אל הרחבה, מכבי נתניה עולה ל-1-0, דקה מהפתיחה, איזו פעולה נהדרת, גיל יצחק, עוד אחד שמי חשב עליו בכלל כאופציה למשחק בקונפרנס, מנצל הגבהה של דואמסי, נוגח פנימה, הלם באיסטנבול, חגיגה בנתניה, 1-0. רגע, אוקקה עכשיו שולח את הכדור וגם תופס עמדה ומחכה לכדור הזה, זה לא יגיע לאוקקה, ועכשיו כן, אבל איתמר ניצן במקום. אוי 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 אוי, איזה מזל למכבי נתניה, גורלור מגיע לעמדה מצוינת ובועט לחוץ. וואו, איזה כדור במשקוף של אינו, הכדור חוזר אליו, אף אחד לא סופר אותו והוא בועט את זה למשקוף. תראה את המאבק של אינו, ושוב גיל יצחק שם שמוריד את הכדור, אבל אינו קרוב מאוד ל-2-0. עכשיו קיסרה וניצן עודף לקרן. שוב ביגליה מגיע לכדור. כבר עכשיו זאת הזדמנות של איסטנבול וזה השוויון. איי איי איי, הפולני שיש עם השער הזה, חבל חבל חבל. גלבוב צהוב שני. צהוב שני, גלבוב לא ישחק במשחק הבא. אתה מבין איך הוא מאבד את הראש. אתה מבין למה הוא היה צריך את הצהוב הראשון. כן, זה מגיע, אירקלי קווירקשווילי שורק, מסיים את המשחק הזה עם תיקו אחת. תוצאה טובה למכבי נתניה, לאור יחסי הכוחות על המגרש. היא תוצאה מצוינת אפילו.